היום נדבר על איך עושים שוקו. סרטון ראשון. יש לנו כאן שוקולית, דברים לאפייה, כל מיני דברים, אבל אנחנו לא רק נעשה שוקו וזה, אנחנו נעשה גם כל מיני דברים, כמו לואיג'יס מנשן, וולסטאר, מריו אודישי, כל מיני דברים. אז תעשו פעמון, תעשו לייק, תירשמו מתחילים. אוקיי, אז יאללה, אני פותח. לוקחים הרבה, שכחתם. בשביל שיהיה לנו זה צריך הרבה מאוד. זה ההתחלה. אולי הגזמנו, אבל זה לא נורא, אני אוהב הגזמות. אוקיי, אחרי זה אנחנו לוקחים את החלב. זה הופך לנו לשוקו! עכשיו בואו נערבב. אתם רואים, יש לנו גושים בהתחלה. אולי שמנו קצת הרבה זה טוב, חבר'ה. הרבה זה טוב, תלמדו מהיוטיוברים, לא מההורים שלכם. הנה, יש לי עוד מלא קקאו בפנים. תעשו איך שאתם רוצים. אני אומר לכם רק משהו קטן. הכי טוב להגזים. הנה, יצא לנו כזה כמו מילה. יאללה, עכשיו אני לוקח יופי! תגזים, דניאל, תגזים זה! תגזימו לנו! אוקיי. תביאו לי לשפוך, אני צריך... אתם יודעים מה אומרים? החיים טובים והשוקו מספיק טוב. שמים עוד קצת מים לקערה. זה היה שלי. רגע, מצאתי כפית אליי. שביעה בתוך הזה. אפשר שוקו קטן. קדימה, תיקח את הריקה שלך, תומר. כן. אני איתם, טוב? היי, בתחילת הסרטון שכחנו להציג אותנו. אז לי קוראים דניאל. לי קוראים תום. לי קוראים תומר. אז יאללה, ביי. תזכרו מה אמרתי בהתחלה? טוב להגזים.